ולפני התחזית על אופניים, אופניים שאי אפשר לגנוב בהשראת עמוד השדרה שלנו, על עלי שלכת שהפכו למתקן סיוע באזורי אסון, וגם כסדת אופנוע תימנית. איתי ורד ביקר בתערוכת הבוגרים של הפקולטה לעיצוב בשנקר. מציאות ישראלית. אופניים חובה לקשור, רצוי בשרשרת כבדה, ולחבר את הכיסא לשלדה ולגלגל. לרונן אין בעיות כאלה. זהו, נעול, נצור. באופניים שרונן פיתח, המנעול הוא למעשה חלק מהשלדה, כך שאם הגנב חותך את המנעול, הוא לא יכול אחר כך להשתמש באופניים. הרעיון בא מעמוד השדרה של בן אדם. זה מה שמחזיק את המבנה. ברגע שעמוד שדרה נפגע, הבן אדם מפסיק לתפקד. אותו דבר האופניים. גם ההשראה של יניב הגיעה מהטבע, מעליה ההליקופטר. הולכים ברחוב ורואים את הדבר הזה, מתפלאים מכמה שזה פשוט וחכם, ומנסים להעביר את זה למשהו שהוא מוצר אמיתי. המוצר, מתקן זול ופשוט מקרטון להצנחת סיוע לאזורי אסון. כל מכל יכול להכיל 2 קילוגרם של מזון או מסנני מים, ומאות מתקנים יכולים לתת פתרון במקרה של רעידת אדמה למשל. דימה, אוויר נקי? אוויר מסוים. אני מרגיש אוויר צח עכשיו. תענוג למשום למרות הזיהום, כי דימה התקין בכסדה מסננים מיוחדים שמנטרלים את השן המכוניות והאוטובוסים. המשותף לכל הסטודנטים הוא השאיפה לראות את עבודת הגמר שלהם הופכת למוצר על המדף. לפתח כזאת כסדה זה עלויות מאוד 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 גבוהות. הן יכולות לנוע מיליון שקל, 1.5 מיליון שקל.